3, 4. טוב, טניס שולחן, התחלתי כבר לשחק כשהייתי יותר נמוך מהשולחן הזה בכיתה ב'. היה אולם בבית השיטה שהיו בו 2 שולחנות, ואז היית עומד שעות עד שהיה מגיע התור שלך. ואני זוכר שגולת הכותרת הייתה שיצאתי כילד לקייטנה של הגדולים, והייתי בכיתה ו' והייתי אלוף הקייטנה של ילדים עד כיתה ט'. ובכיתה ט' כבר התחלתי להתאמן פעמיים בשבוע, והצטרפתי לנבחרת של בית השיטה ששיחקה בליגה א'. ואחרי זה הפינג פונג זה רק תחביב שבשנים האחרונות די הזנחתי אותו, ויש לי איזה נכד מתוק שקוראים לו אוריה, שהכניס אותי קצת לתמונה ונתן לי קצת את הרצון לשחק פינג פונג, ובימים אלה הוא שם לי מבער אחורי, מנצח אותי. כנראה שאני צריך קצת להתאמן, ונראה לי שאם אני אתאמן אולי אני אהיה קצת איזה חודות איזה... אפשר להביס אותו בכמה משחקים. כרגע הוא טוב ממני ואני מאוד גאה. יופי סבא.